אנחנו בעזרת השם הערב הזה נלמד על כלי ושיטה שבסיומה של ההרצאה כל אחד מן היושבים, היושבות וגם אנוכי העומד בתוככם יהיה לנו כלי שנוכל דרכו בעזרת השם לפתח הרבה יותר את היכולות שלנו, להגדיל את השפע במסגרת החיים הפרטיים שלנו. הייתי רוצה לפתוח באיזשהו סיפור שהתרחש לפני מספר שנים. בארצות הברית, באחד משדות התעופה הגדולים בניו יורק, המריא מטוס עם 150 נוסעים שהיו על הסיפון שלו. 4 דקות אחרי ההמראה, עברה להקת אווזים סמוך מאוד למטוס, ואחד האווזים נשאב למנוע הסילון של המטוס, והוציא את המנוע מכלל שימוש. כתוצאה מכך, נפגעה כל מערכת החשמל של המטוס. 4 דקות אחרי ההמראה, מי שמבין את המשמעות, זה הדקות הקריטיות, המטוס נוסק עם כל המנועים, בשאגת מנועים, מנסה לצבור תאוצה, עילוי, ודווקא בשיא העלייה, הכל יצא מכלל השבתה. הטייס פונה למגדל הפיקוח ומדווח על מקרה חירום, שיש הודעה של טייס שהוא מודיע על מקרה חירום, במקום משביטים את כל השדה, מפנים לו את כל המסלולים, הוא הראשון שמקבל את האישור, כל מה שהוא צריך, הכל עומד לרשותו. באותה שעה יש 150 המראות ונחיתות בזמן נתון באותו שדה תעופה. שדה תעופה ענק בניו יורק. משביטים את כל המטוסים ואומרים לו, איזה מסלול שאתה בוחר? הכל פתוח, קדימה, תסתובב ותחזור בחזרה לנחיתה. הטייס עושה את השיקול עם מנועים מושבתים, מערכת חשמל שקרסה. הוא לא יצליח לעשות גם את הסיבוב, בינתיים המטוס רק דואה. הוא לא עם כוח עצמי. הוא לא יצליח לעשות את הסיבוב ולחזור בחזרה לשדה התעופה. הוא לא מדווח אפילו למגדל הפיקוח. הוא מבין שבפניו עומדים שתי אפשרויות. יש לו אפשרות אחת וכל אחת מהן יותר גרועה מהשנייה. אפשרות אחת זה לנחות במנהטן על ציר מאוד מרכזי של 8 נתיבים, עורק מרכזי. 8 נתיבים יכולים להנחית מטוס של 150 נוסעים על המסלול, הבעיה היא שהשעה היא 16:00, ואם הוא מתכוון לעשות שם נחיתה, יש אלפי כלי רכב שנמצאים באותו 2 קילומטרים של מסלול הנחיתה שהוא צריך לנחות שם. תדמיינו לבד איזה אסון אמור להיות במקום הזה. לא כל כך אופציה שבאה בחשבון. האופציה השנייה לא פחות גרועה ממנה, זה לנחות על נהר ההדסון. אבל נחיתה על הנהר, מי שיודע, הסיכויים להתרסקות הם מאוד גדולים, מפני שהמטוס חייב לנחות בצורה מאוזנת. אם אפילו סטייה קלה שכנף אחת יותר נמוכה וכנף שנייה יותר גבוהה, הרי כנף אחת תפגע במים, במקום הוא ייכנס לסחרור התרסקות 150 נוסעים שיספו באסון הזה. כל האופציות, כל אחת יותר גרועה מהשנייה. הוא מקבל החלטה. הוא הולך ללחות על נהר העצון. הוא מכריז במערכת הטיסה לנוסעים, איקונו להתרסקות, להתנגשות יותר נכון, איקונו להתנגשות. הצוות של הדיילים, הדיילות, נערך מיד, מבינים מיד את המשמעות. מגדל הפיקוח קורא בקשר. הטייס מחליט כרגע להתעלם מהכל. טייס מיומן בגיל 60, כבר יש לו עשרות אלפי שעות טיסה מאחוריו. הוא לוקח את ההגעים, מתרכז כל כולו, המטוס דורה במהירות אדירה מעל הנהר, והוא פשוט מאוד מתחיל לכוון אותו בצורה מאוזנת, אבל מאוזנת על הסנטימטר, כדי שההתנגשות תהיה כמה שפחות עוצמתית. ברוך השם, בחסדי שמיים, הוא מצליח להביא את המטוס בנחיתה מלאה, באיזון מוחלט, והוא נעצר 900 מטר לפני מעבורת שמה שהייתה, איזושהי ספינה שהייתה בנהר, נס עצום. פותחים את דלתות החירום, המגלשיים נפתחות, ישנה תמונה, היא אחת התמונות שהתפרסמו בכל העולם, רואים 150 נוסעים על הכנפיים של המטוס, עומדים, מחכים לחילוץ, כולם יצאו בלי פגע. פשוט נס, נס עצום. שנה לאחר מכן, הוא מזמן, זימנו אותו יותר נכון מצד כלי התקשורת, להגיע לאותה נקודת נחיתה, שהוא ביצע את הבלתי יאמן על נהר ההדסון, איפה שהמטוס נחת ונבלם לפני המעבורת. הוא מגיע לשם, ואז שואלים אותו, אומרים לו, מה חשבת? מה חשבת באותם רגעים? זה נחיתה של 2-3 דקות, אפילו פחות,
מה חשבת? מה עבר לך בראש? הרי מגדל הפיקוח קרא לך בקשר, לא התייחסת. הנושאים לא שמו ממך שום הוראות נוספות, חוץ מהמשפט שאמרת, איקונו להתנגשות. מה עבר לך בראש? עניין אותם מאוד לדעת. אז הוא אמר להם. הוא אמר להם, תדעו לכם שבאותם רגעים קריטיים, שאני מחזיק את המטוס ומודע לגודל האחריות. הוא אומר, באותו זמן, אני חשבתי, הוא סיפר שהוא היה יתום מגיל צעיר, ואבא שלו לפני שהוא נפטר, הוא אמר לו, בני, זהו, אין לך יותר אבא, ואתה מהיום, האגי, כך הוא אמר לו, בידיים שלך. כל החלטה שתקבל, ההשלכות שלה, לטוב או למוטב, זה השלכות שאתה בחרת, שאתה ביצעת. הוא התגייס בשלב מסוים לחיל האוויר, הפך להיות טייס וכולי, עד שהוא הגיע לחברה מסחרית, שהוא טס שם ומטיס מטוסי נוסעים במשך עשרות שנים. הוא אומר, באותו רגע שהוא החזיק בהגאים של המטוס, הוא הבין שלמעשה שלו כרגע יש השלכה. לא רק לו, ולא רק ל-150 שיושבים על הסיפון שלו, אלא להם, לבני משפחותיהם, לילדים שלהם, לנכדים שלהם, לכל מי שיבוא בעקבותיהם. זאת אומרת, כרגע הוא מחזיק אלפי אנשים שנמצאים. אולי מי שנמצא פה על הסיפון זה מאות, אבל אלפי אנשים שנמצאים וקשורים למעגל שלו. האחריות הזו, ההשלכה של המעשים שלו, נתנה לו את הכוח. נתנה לו את אותו כוח להחזיק בהגה בריכוז מוחלט ולבצע את הנחיתה בחסדי שמיים. זו הייתה השתדלות שלו כדי שהדברים באמת יתבצעו בצורה הטובה ביותר. בסופו של דבר שהאדם משתדל ובורא עולם גוזר, אז ממילא מגיעה ישועה ומגיעה אותה הצלה. ההגאים, רבותיי, לא נמצאים רק בידיים של אותו טייס מקצוען שהנחית על נהר האדסון את כל הנושאים, אלא ההגאים נמצאים גם בידיים שלנו. לכל אחד מאיתנו יש לו מעשים שהוא עושה, ולמעשים שלו יש השלכות. לקבלת ההחלטות שלו יש לה משמעות, יש לה עוצמה. אנחנו חייבים לדעת שכל החלטה שאנחנו מקבלים זה לא רק החלטה פרטית בשבילנו, בשביל בני משפחתנו, בני או בנות זוגנו, אלא יש לדברים הללו השלכה הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר רחבת היקף. אנשים שחוו חוויית מוות קליני סיפרו דבר מדהים. היום אנחנו יודעים שמסריטים, מראים לאדם את כל הסרט של החיים שלו. כל מה שעבר עליו, הכל הכל, שום פרט לא נעלם מהמעשים שהאדם עושה. אבל כאן יש תיעוד מדהים. איך רואים את הסרט של החיים? באיזו צורה הדברים הללו מתבצעים? אז מסתבר שזה מתבצע בצורה מדהימה. מראים לאדם את הסרט של החיים שלו בשלושה מימדים. המימד הראשון שאנחנו חווים אותו, זה המימד שבו האדם רואה את החיים שלו עצמו. במשקפיים, בעיניים שלך, אתה רואה איך החיים שלך מתנהלים. כמו שאנחנו מסתכלים, רואים, הולכים, באים, העין שלך זו מצלמה, יש רקורד, כל הבטה, כל תנועה, כל הסתכלות, כל דבר שמחשבה שחשבת, כל הדברים הללו מתועדים. מסתבר שהצילום של העין זה מועבר לאיזושהי מערכת בקרה. אחרת יש איזה מוח של מחשב, אם נגדיר את זה בשפה הגשמית שלנו, שפשוט מתעד את כל ההבטות ואת כל הדברים. זה דבר אחד. אבל מסתבר שבסרט של החיים יש עוד כמה זוויות. כל תנועה, כל הילוך, יש כמו איזושהי מצלמה שמתעדת אותך. אתה רואה אותך מבחוץ? מה עשית, לאן הלכת, לאיפה פנית? כל הדברים כולם. וכאן יש עוד מימד, מימד שלישי, שמראים לאדם כל דבר שהוא אמר, עשה, פעל, מה הייתה השלכה על מי שהוא עשה? זאת אומרת, לצורך העניין, פגשת חבר טוב, אמרת לו איזה מחמאה, איזה משפט טוב, שימחת אותו, הוא חייך, מראים לך את החוויה שהוא חווה מתוכו. זאת אומרת, פתאום אתה חווה את זה, מה המשפט שלך גרם לאותו בן אדם. אם שימחת אותו, איזה תחושה טובה יש לך? עשיתי את זה. חס וחלילה, אמרת לו מילה שפגע בו, הדבר הזה מראים לך בחוש איך הוא מצטער. אתה מרגיש את הצער של המשפט שלך, של המשמעות של הדבר שאתה אמרת. זה דבר מדהים שהאדם למעשה נמדד בכמה וכמה דברים. הדיבורים שלנו יש להם השלכות. המעשים שלנו יש להם השלכות לא רק לגבינו, אלא לכל המעגלים שמצטרפים אליהם. וזה מה שמביא אותנו לרגישות גבוהה מאוד בכל מה שקשור במערכת של יחסי אנוש.
מה היחסים שבינינו לבין האחרים. לפעמים בן אדם אומר, תשמע, מה אמרתי? לא עשיתי שום דבר. מה, אני לא מבין ממה יש לו להיפגע. אנחנו לא מבינים ממה יש להם לשני להיפגע, כי אנחנו רואים את זה במשקפיים שלנו. אתה אולי, סליחה על הביטוי, יש לך אור פיל. שום דבר לא פוגע בך. למרות שזה לא נכון. אנשים הרבה פעמים שלא רגישים לשני, מאוד מאוד רגישים שזה קשור אליהם עצמם. הם מפתחים רגישות יתר בצורה מדהימה. אבל נגיד שגם אתה חסין, לא נפגע ולא זה. לפעמים בן אדם רואה שאם אני לא נפגע, אז מה אומר שאני אגיד את המשפט הזה לשני? אבל מי אמר שהשני חווה את החוויה כמו שאתה חווה אותה? אתה מסתכל על זה במשקפיים שלך, וזו החוויה שלך. אבל אם תסתכל על זה במשקפיים וברגשות של השני, ייתכן מאוד שאתה תחווה חוויה שונה לחלוטין. אנחנו חייבים, חייבים לראות את הדברים תמיד במערכת של הבן אדם לחברו של יחסי אנוש. יהודי ירושלמי הרגיש בוקר אחד כאבי ראש. כואב לו הראש. מה עושים שכואב הראש? מיגרנה חזקה, מה עושים? לקחים כדור. לקח כדור, בלה, המתין חצי שעה, 40 דקות, שעה, שום דבר. הכאבי ראש לא יורדים. הכאב ראש הוא היה צריך לצאת לעבודה, סחב אותו כל היום, כאב ראש בלתי נסבל, אבל אין ברירה, חייבים לעבוד. שהוא חזר הביתה, לקח עוד שני כדורים חזקים יותר, בבת אחת, במכה אחת, 1,000 מיליגרם, ולו בשביל להשתיק את אותו כאב ראש תורדני, ושאוכל ללכת לישון, המיגרנה לא עזבה אותו. המיגרנה ממשיכה וחזקה יותר, הרבה יותר, בצורה שהיא צורה עוצמתית יותר. בזמן הזה שהוא כבר מנסה להירדם, מתהפך מפה לשם, והכאבי ראש לא עוזבים אותו, שום כדור לא עזר. למחרת הוא קם בבוקר, הכאב ראש התורדני הולך, מתגבר עוצמתי. יום ועוד יום, הוא כבר לא ישן כמעט 3 ימים. לעבודה הוא לא הלך. כמו שאומרים, הוא כבר התחיל לדפוק את הראש בקיר. הוא הגיע לרופא ממוטט לחלוטין. הרופא אמר לו, תשמע, יכול להיות שיש, אני יודע מה, איזה דלקת, איזה מה. הביא לו אנטיביוטיקה. לקח אנטיביוטיקה, בולע, לוקח 2-3 ימים עם כדורי הרגעה, שום דבר. הוא כבר שבוע עם מיגרנות, תנסו לדמיין, זה פשוט מוציא את האדם מהאיזון. בשלב מסוים הרופא עושה לו בדיקות, אולי דלקת קרום המוח, שולחים, כלום, שום דבר, בן אדם נקי. אבל הכאבי ראש לא עוזבים. שבוע וחצי לאחר מכן, עוד לפני התפילין של ראש, שבוע וחצי לאחר מכן, הרופא אומר לו, תשמע, אין ברירה, אנחנו נצטרך ככל הנראה לשלוח אותך לבדיקות בהדסה, כי שיש כאלה כאבי ראש ואין שום ממצא ושום דלקת ושום דבר, צריך לצפות לגרוע מכל. הוא נשלח לבדיקת MRI בהדסה. ממתין בחששות נוראים, אבל עם כיוון אחד, הוא יודע, זה הולך להוביל כנראה לדבר אחד. התשובות שהוא מקבל בתוצאות הפתולוגיות של המבדק היו כאלו. א' נקודה, מ' נקודה, פ' נקודה. מה זה אומר? זה ראשי תיבות. אין ממצא פתולוגי. אין כלום, נקי. ברוך השם נקי, אבל הכאבי ראש לא עוזבים. מה עושים עם הכאבי ראש? בשלב מסוים הוא כבר ממש התמוטט. הוא לא ישן, לא אכל, מיגרנות נוראיות, שום כדור, שום אנטיביוטיקה, שום דבר לא עוזר. אמרו לו, אולי תנסה משהו קצת מעבר. ישנו גורל שנקרא בשם גורל אגרה, שמטילים אותו, גורל אגרה זה גורל שתיקן, גורל שתיקן רבנו אליהו מווילנה, הגאון מווילנה, זה מתבצע על ידי ספר תנ"ך מאוד מיוחד, וזה כביכול לשאול במשהו במערכת נסתרת. השתמשו בזה פעם אחת, מדינת ישראל הזמינה שימוש בדבר הזה, זה היה במלחמת השחרור, כאשר 38 לוחמים ניסו לחבור לגוש עציון שהיה נצור באותו זמן, הם יצאו באישון לילה כדי לחבור לגוש, לתת הספקה, גם כוח לחימה. וכמו שהם יצאו, אחד הלוחמים נקע את הרגל. החזירו אותו חזרה אחורנית לעורף, 2 לוחמים בריאים, כתפו אותו ולקחו אותו בחזרה, נותרו 35 לוחמים. בסופו של דבר, את 35 הלוחמים הללו גילו אותם ליד איזשהו כפר ערבי, והתבצע בהם לינץ', הם נהרגו כולם, זה נתיב הלמדי, יש כמעט אין רחוב, אין עיר במדינת ישראל שאין שם רחוב שנקרא נתיב הלמדי. הם היו 35 לוחמים, 38 בצוות, אבל בפועל שנפלו במערב 35 לוחמים, כולם נהרגו.
חלק מן הגופות חזרו, 11 לוחמים, ימח שמם, ריצ'ו להם את הגופות וחיללו אותם, ולא השך אפילו להחזיר, הגוש היה נצור באותו זמן, והם חזרו רק תקופה מאוחרת יותר. אבל כשהם חזרו, אותם הגופות של 11 הלוחמים לא ידעו לזהות אותם. מאיזה שם שייך לאיזו גופה. אז בתחילה רצו לקבור אותם בקבר אחים בהר הרצל בירושלים, אבל המשפחות רצו לדעת, לעשות בירור וכולי, אז מדינת ישראל פנתה לרבי אריה לוין. רבי אריה לוין הוא חמיו של הרב אלישיב, זיכרונו לברכה, יהודי צדיק וירא שמיים בתקופת הבריטים, הוא היה רבם של אסירי המחתרות, אדם שמאוד דאג, אדם עם אהבת ישראל מאוד גדולה, וצדיק עצום וירא שמיים. פנו אליו שיטיל את גורל הגר"א, כדי שידעו איזה שם שייך לאיזו גופה. ואז פשוט זה היה דבר מדהים, הוא הטיל את הגורל הגר"א, עם ספר תנ"ך מיוחד שמחולק בצורה גרפית מסוימת, וכמובן אדם שראוי בקדושה וטהרה, הטיל את גורל הגר"א וזיהה 10 מתוך 11 הלוחמים, 10 אחד לאחד, כל אחד יצא את הפסוק שלו, מי הוא אותה גופה של אותו לוחם. את ה-11 לא היה צורך להטיל את הגורל, כי מטבע הדברים זה האחרון שנותר, אז ידעו בדיוק מי הוא. כרגע, הפנו, רבי אריה לוין כבר נפטר, הפנו אותו, את אותו יהודי, לבן של רבי אריה לוין, אולי הוא יעשה בשבילו את גורל הגר"א. הוא הגיע באזור שוק מחנה יהודה, הביאו אותו כבר על כיסא גלגלים לבנו של רבי אריה לוין, והוא התחנן בפניו, אמר לו, תטיל את גורל הגר"א. בתחילה הוא ניסה להתחמק, אבל הוא אמר לו, אם לא אתה תעזור לי, אין אף אחד בעולם שיעזור לי, אני אמות עם הכאבי ראש האלו. אני רגע לפני ההתמוטטות, אני מתחנן, תושיע אותי, אני כבר סובל כמעט חודש מכאבי ראש, עשיתי את כל הבדיקות, עשיתי הכל, תושיע אותי, אני רוצה לדעת מה בורא העולם רוצה ממני. אמר לו, תבוא עוד 3 ימים. עכשיו, הכין את עצמו, יש תהליך מסוים לפני הטלת הגורל, הכין את עצמו בקדושה וטהרה, הזמינו אותו ביום השלישי להטלת הגורל, הטילו את הגורל לפי שביעיות, לפי פסוקים, סדר של פסוקים. הפסוק שעלה זה היה פסוק בסוף פרשת בעלותך בספר במדבר. היה כתוב שם כך. זה שם מתואר התיאור שמרים ואהרון דיברו על משה רבנו לטובת הגיסה. בדרך כלל זה להפך, הם מדברים נגד הגיסה לטובת אח. במקרה הזה זה היה שמרים ואהרון דיברו על משה לטובת הגיסה ציפורה. ואז בורא עולם מאוד מקפיד על זה שדיברו על משה רבנו, ושימו לב לפסוק שעלה בגורל. בורא עולם פונה למשה, לאהרון ולמרים, אומר להם את המשפט הבא. ואיך לא יראתם לדבר בעבדי במשה, בכל ביתי נאמנו. זה הפסוק שעלה בגורל. אומר לו, זה אומר לך משהו? לא אומר לי שום דבר. אומר לו, אולי יש לך חבר משה, אולי פגעת בחבר משה, לא יודע. חבר, אין לי שום חבר שקוראים לו משה. פתאום הוא תפס את עצמו, היכה על הראש ואמר, וואי, מה עשיתי? בפורים, שושן פורים של ירושלים, זאת אומרת, יום הפורים של ירושלים, מה שאנחנו קוראים לו שושן פורים, הגיע ארונו של רב מוישה פיינשטיין מארצות הברית. רב מוישה פיינשטיין היה ענק בתורה, גדול הדור לכל עם ישראל כולו, אבל הוא החזיק את כל יהדות ארצות הברית על הכתפיים שלו. פוסק הלכתי בעל קנה מידה ושיעור קומה, הרב עובדיה יוסף מאוד מאוד מחשיב את הפסיקה ההלכתית שלו, חיבר מספר ספרים, אחד מהם זה שו"ת אגרות משה, ספר פסיקה הלכתי ומוסמך ממדרגה ראשונה. רב מוישה פיינשטיין נפטר בארצות הברית, וארונו הובא להר המנוחות בשושן פורים בירושלים. כולם יצאו ללוויה, הייתה לו לוויה כמדומני כמעט של 300,000 איש. הגיעו מכל קצוות הארץ. גם אותו יהודי מספר, אני הגעתי לשם. עמדנו בלוויה, ומכיוון שבירושלים זה היום של פורים, קוראים את המגילה, משלוח מנות, מתנות לאביונים, סעודה וכו'. ועלו הספדנים, ואחד ועוד אחד, זה לא בדיוק מספידים באותו יום, אבל אמרו דברי חיזוק והתעוררות, וכל אחד הוסיף מילה, וכל רב עלה, ועוד רב עולה, ועוד רב עולה, ושגדול הדור בא למנוחות, אז יש הרבה מה לומר והרבה מה להתחזק. הוא אומר, ואני עמדתי שם, וראיתי כבר את השמש מתחילה להתקרב, איך אומרים, לכיוון השקיעה. ואז אמרתי את המשפט הבא. רב מוישה, רב מוישה, הרב פיינשטיין הכוונה. נכון שבאמת מגיע לו הרבה מאוד שידברו בשבחו, אבל מה עם פורים? פורים היום, צריך לקיים את מצוות היום. זה המשפט שאני אמרתי.
כמובן, ההספדים הסתיימו בסופו של דבר, הספיקו הכל, גם את קריאת המגילה, גם הספיקו לעשות משלח מנות, מתנות לאביונים, סעודה, הכל בסופו של דבר הסתדר. הוא אומר, אבל מי למחורת בבוקר? התחלתי לחוש בכאבי ראש. והפסוק שעלה בגורל הגרה, ואיך לא ירתם לדבר בעבדי במשה? איך העזת בלוויה של גדול הדור לא לנהוג בכבודו? לא, רב מוישה, רב מוישה, פגעת בגדול ישראל. אז מה עושים? אומר לו כבוד הרב, אז נו, איך יוצאים מזה? אומר לו, טוב, כתוב בשולחן ערוך, הדרך, אם אדם פגע חלילה בנפטר, אז מה צריך לעשות? עולים לקבר, מביאים 10 אנשים, או, יש תהליך. הוא אמר לו, אתה צריך לקחת 10 אנשים, לעלות לקבר ולהתנצל. הוא הגיע עם 10 אנשים, עם כיסא גלגלים הוא הגיע. והוא השתתח על הקבר ופרץ בבכי ואמר, רב מוישה, רב מוישה, אני מתנצל, אני בכלל לא התכוונתי חלילה לפגוע בכבודך, אבל יצא לי משפט בטיפשותי, לא חשבתי, אני מבקש ממך סליחה ומחילה. חזר הביתה ולא עבר הכאב ראש. טוב, נו, מה עכשיו? חזר בחזרה, אמר, הנה עליתי עם 10 אנשים, הנה התפללתי, הנה התחננתי, ביקשתי בקשת מחילה, למה זה לא הולך? חשב הבן של רב אריה לוין, אמר לו, רגע, תגידי, שאתה דיברת, היה מישהו ששמע אותך? אומר, כן, היו שם, אני יודע, היו אנשים, אני יודע, הלוויה של אלפי אנשים, של מאות אלפי אנשים, היו איזה 10, 12 איש מסביבי. אומר לו, תשמע, אתה ביזית אותו ברבים, אתה צריך לבקש בפניהם את המחילה. הוא התחיל למרות את שערות ראשו. הוא אמר, איך אני אשיג אותם? זה אנשים אנונימיים, עמדו לידע, אני יודע מי עמד סביבי במהלך לוויה? מה אני אעשה? אמר לו הרב, תשמע טוב, תפרסם הודעה בעיתון. העיתון הרי זה נפוץ, כולם נחשפים פחות או יותר לעיתון. תפרסם הודעה בעמוד הראשי בעיתון, שמי ששמע אותך בלוויה של רב מוישה פיינשטיין, שאולי לא נהגת בכבודו, אתה מבקש סליחה בפני הרב ובפני אותם אלה ששמעו את ביזיונו. פרסם את המודעה. הוא פרסם את המודעה. 6 בבוקר מתחילה ההפצה, 5-6 בבוקר מתחילה ההפצה. 12 בצהריים זה הזמן שבו זו ההפצה המקסימלית, כאילו העיתון הגיע לשיא תפוצתו. בשעה 12 בצהריים נעלמו הכאבי ראש. והיו כלא היו, פשוט התעדה לגמרי. הסיפור היה כל כך מדהים, יצא ספר על רב מוישה פיינשטיין, כבר הכל היה ערוך מוכן להדפסה, זאת אומרת, כבר אחרי ההדפסה, כבר בקריחייה. הוא כתב את הסיפור שלו, וביקש שישבצו אותו בספר. במהדורה הראשונה של והאיש משה, הספר על תולדות חייו של רב מוישה פיינשטיין, זה, חילקו את זה, הדביקו את זה עם סלוטאפ, את הסיפור הזה, הסיפור האחרון שבספר, היום זה כבר משובץ ממש במהדורות לאחר מכן, שיבצו את זה בתוך הספר עצמו. כמה צריך להיזהר בכבוד הזולת? ואני חשבתי לעצמי, למה דווקא זה קרה לרב מוישה פיינשטיין, שהקדוש ברוך הוא כל כך הקפיד, שמישהו טיפה, טיפה פגע בכבודו. אז חשבתי, רב מוישה פיינשטיין הוא היה ענק בתורה. שתבינו מושגים של ענק, הוא גמר 400 פעם את השולחן ערוך. הוא עשה סיום שולחן ערוך אחרי 400 פעם. אבל הוא היה ענק לא פחות בכל מה שקשור ביחסי אנוש. הוא כל כך מזער, כל חייו לא לפגוע ביהודי, יש המון סיפורים עליו, אבל סיפור אחד שקרה 24 שעות לפני הסיפור הזה שהתרחש בהר המנוחות, 24 שעות קודם לכן, הסיפור שהתרחש בארצות הברית, שליוו את הארון לשדה התעופה לקראת הבאת ארונו ארצה, אז באו קהל של מלווים ואנשים בחו ונפרדו, הדרך האחרונה, הייתה שם יהודיה, גברת קצת מבוגרת, זקנה, שהלכה אחרי הארון ומיררה בבכי. ממש בכתה בקול, אבל קצת יותר, אוקטבה אחת מעל כולם. והיא אמרה את המשפט הבא, הרב פיינשטיין, מה אני אעשה בלעדיך? הרב פיינשטיין, מה אני אעשה בלעדיך? ככה היא הולכת ובוכה. אחד מבני המשפחה אמר, מי זו הגברת הזו? אני לא מכיר אותה מהמשפחה. הוא ניגש אליה, אמר לה, תגיד, את אולי מהמשפחה? לא יודע, איזה דודה זקנה שאנחנו לא מכירים. אז היא אמרה לו, תדע לך, אני הרבה יותר ממשפחה. שבו חזק על הכיסאות. אומר לה, מה זאת אומרת? היא אומרת לו, אני מדי ערב שבת, הייתי מתקשרת לרב משה פיינשטיין, האדם שמחזיק את כל הכתפיים של עולם התורה של ארצות הברית, עונה לכל השאלות ההלכתיות הסבוכות ביותר, מדי ערב שבת הייתה לי שאלה, הלכתית כמובן. מה השאלה? כבוד הרב, מתי כניסת השבת? ומתי יציאתה?
והרב אומר לי, כניסת השבת, נגיד, בשעה 5, לצורך הדוגמה, ויציאתה תהיה בשעה 6. לאחר מכן, הרב פיינשטיין שואל אותה מספר שאלות של התעניינות, כמו, איך את מרגישה, מה הבריאות שלך, הקולסטרול, אני יודע מה, לחץ הדם, 2 דקות של התעניינות, ומאחל השבת שלום, ושיהיה לה שבוע טוב. היא אומרת, השיחת טלפון של ה2 דקות הללו, נתנה לי כוח לכל השבוע כולו. עכשיו תשבו חזק על הכיסאות. כמה פעמים הייתה מתבצעת השיחת טלפון הזו? היא מספרת ש-42 שנה היא מבצעת מדי ערב שבת את השיחת טלפון ההלכתית הזו, לדעת מתי כניסת השבת ומתי יציאתה, והרב 42 שנה משיב לה באורך רוח ובסבלנות מתי יציאת השבת ומתי כניסתה. עכשיו בואו רק ננסה לדמיין לעצמנו שיחת טלפון כזו. אז בשבוע הראשון היינו מה זה נחמדים. היינו אומרים, כן, כניסת השבת, אני יודע, ב-5, יציאה ב-6. בשבוע השני מה היינו? נחמדים, אבל טיפה פחות. בשבוע השלישי, נחמדים והרבה פחות. בשבוע הרביעי, אז היינו עושים כך, זאת אומרת, בני אדם נורמליים, היו מוציאים 100 שקלים, אומרים לגברת, את יודעת, יש פה חנות, לכי תקני את כל סוגי לוחות השנה, תדביקי בכל מקום בבית, ותפסיקי לבלבל לי את המוח עם השאלות ההלכתיות הללו. וכמובן, לאחר מכן מעבירים את המספר טלפון הזה לרשימת דחייה, שאם היא לא הבינה את המסר, אז שלא תבלבל יותר את המוח. רב מוישה פיינשטיין, 42 שנה, עונה לשאלה הזו ומתעניין, כי הרגישות שלו, של בן אדם לחברו, הייתה מאוד גבוהה. וכל זאת למה? כי שמעתי פעם בשם גדולי ישראל, שכל יהודי הוא כמו אות, אות בספר התורה. ואם יש אות חלילה בספר התורה שנפגמה, לא יודע מה יש שם פגימה באות, בא הסופר, לוקח את הכסת, מקדש בקדושת ספר התורה את הדיו, ומבצע את התיקון של האות. יהודי שיש לו כביכול איזשהו צורך בנשמתו, איזה פגימה בנשמה שלו שהוא מרגיש שהוא זקוק לעזרה ולתמיכה, ברגע שאנחנו תומכים בו ורגישים לאותה נקודה של הזולת, אנחנו למעשה מתקנים אות בספר התורה של הקדוש ברוך הוא. ולכן גדולי ישראל היו כל כך רגישים בעניין הזה של בן אדם לחברו, שבמשך 42 שנה הם לא היו עוזבים לרגע אחד וענו ואמרו. היא הלכה באמת אחרי המיטה שלו, ואמרה, נו, מי עכשיו ייתן לי את העידוד? מי יביא לי את הנחמה? שבן אדם חי בכזה קנה מידה, הקדוש ברוך הוא יתבע במקום את העלבון שלו, שמתרחש 24 שעות לאחר מכן בירושלים, בעולם לא שותק על כאלה דברים. כי בן אדם כזה שכל כך דאג לכבוד של בן אדם לחברו. אבל אנחנו רואים את זה ממש אצל כל גדולי ישראל, לא רק בחוץ לאנשים זרים, בעיקר אני אומר לכם, עיקר העבודה של כבוד הזולת, מגיע דווקא במערכות של הבית. מגיע בין בני הזוג, שם יש עבודה מאוד מאוד גדולה על כבוד הדדי. למה? כי בבית אנחנו מרגישים הרבה יותר ספונטני, הרבה יותר טבעי. שם אגב בבית אף פעם לא טופחים לנו על השכם ואומרים לנו, כל הכבוד, עשית את זה. בחוץ אנחנו לא יכולים לקבל קצת כבוד, אבל בבית זה חלק מהחובה שלנו. שמה, ובדיוק שם נמדד הבן אדם לחברו. שאלו את אחד מגדולי ישראל, יש לנו, אנחנו נמצאים בדור שיש בו הרבה מאוד צרות, הרבה מאוד בעיות. אומרים, דורו של משיח, הדור של... הגאולה בפתח, זה, יש הרבה סבל. אמר אחד מגדולי ישראל, תפסיקו להאשים בצרות שלנו את המשיח. הוא לא אשם בצרות האלו. הצרות שלנו מגיעות מסיבה אחרת, מהבן אדם לחברו שלנו. אם אנחנו נשפר את זה קצת יותר, החפץ חיים, היה הולך עם נעליים בלי שרוכים. אתם יודעים למה? כי החפץ חיים היה חס על זמנו. כמה זמן לוקח לקשור שרוך? לא יודע, 5 שניות, 10 שניות מקסימום. החפץ חיים היה כל כך חס על הזמן שלו, שהוא אומר, 5 שניות לשים את הנעליים, 5 שניות לשים, 5 שניות לקשור, כל הזמן הזה חבל עליו. עוד ועוד יום מצטבר לשבוע, לחודש, לשנה, עד כדי כך הוא היה חס על זמנו. למה אני מקדים לכם את ההקדמה הזו? מפני שהחפץ חיים היה נוהג מדי שנה בחג הסוכות לבנות סוכה בחצר. הוא בונה סוכה, לא אף אחד, כי זה מצווה בגופו, הוא היה רוצה לעשות את המצווה בעצמו. לעת זקנותו הוא היה לוקח, סולם, מטפס, בונה, שם תסכך, מסדר את כל העניינים. בערוב ימיו אשתו של החפץ חיים נפטרה. הוא נשא אישה שנייה. ושהגיע חג הסוכות בפעם הראשונה עם אשתו החדשה,
אז הוא יצא החוצה ואמר לה, תגידי לי, איפה נראה לך שכדאי לבנות את הסוכה? אז היא אמרה לו, נראה לי שאת הסוכה כדאי לבנות לצורך העניין בפינה הזו. אמר לה חפץ חיים, בסדר גמור. הלך, בנה את הסוכה בפינה שבה היא רצתה. סיים לבנות את הסוכה, קורא לה החוצה ואומר לה, נו, איך את אומרת על הסוכה החדשה שבניתי? אז היא מסתכלת עליו ואומרת לו, ישראל מאיר, שמו של החפץ חיים, נראה לי דווקא שהפינה הזו לא כל כך מתאימה. אני חושבת במחשבה שנייה, שדווקא הפינה השנייה של החצר היא הרבה יותר טובה. החפץ חיים ללא עומר וללא דברים, פרק את הסוכה, הרכיב אותה בפעם השנייה בצד השני של החצר. החפץ חיים שחס על זמנו, נעליים בלי שרוחים, עם שרוחים, במקום להגיב את התגובה הטבעית והספונטנית ולהגיד, מה, את יודעת עם מי את מדברת? אני בן אדם, אני אפילו על השרוחים לא מוכן להקדיש מעבר לזמן. זה ביטול תורה בשבילי. החפץ חיים שותק, אומר לה, נוח לך שזה יהיה בצד השני, כבוד הזולת, זה ישמח אותך טיפה יותר, הסוכה עוברת מיד לצד השני. הרב שטיימן, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו, היה לו מנהג של חומרה, שנים רבות שהוא היה נוהג אותו, בחג הפסח הוא לא היה שותה מים מהברז. כל מיני בעיות הלכתיות, אבל בעיקר זה עניין של חומרה, שהוא נהג את זה עוד מימי בחרותו. מה שהוא היה עושה, הוא לוקח חבית גדולה, בערב פסח, עוד לפני החג, ממלאים אותה במים, ומזה הוא היה צורך, בכל חג הפסח היה צורך את המים. שנה אחת, רעייתו, הרבנית תמר עליה השלום, שהכינה את המים וסידרה את הכל, המים נפסלו מחמת איזושהי סיבה מסוימת, נפל שם איזה פירור של, של חמץ וכו', נפסל המים בקיצור. היא ניגשה לרב שטיימן, ואמרה לו שהמים לצערה, לחרדתה כמעט, הם נפסלו, ומה יעשה הרב? איך הוא ישתה השנה המים? הרב שטיימן עשה תנועה של ביטול, אמר שטויות, זה רק חומרה, זה לא, זה חומרה, בסדר, אז לא, לא נעשה את החומרה הזו. השנה נשתה מים מהברז, אין שום בעיה, וכך באמת היה. אז באותה שנה שתו מים מהברז. שנה לאחר מכן כבר הוא לא אמר לה, לא צריך את החבית, וזהו, והחבית יצאה מכלל שימוש, הוא הפסיק להשתמש איתה. 10 שנים אחרי אותו מקרה, הרבנית נפטרה. בפסח שלאחר הפטירה, ביקש הרב מיד מבני המשפחה שהכינו לו את החבית עם המים שלה, אמרו לו כבוד הרב, אבל אמרת חומרה ואמרת לא נורא, זה שום דבר, זה לא זה. ואז הוא אילף אותם בינה. הוא אמר להם, אני ראיתי שהרבנית כל כך הצטערה. אם היא הייתה מבינה שזה דבר שחשוב לי, אז זה היה גורם לצער. אז ביטלתי את זה ככה כלאחר יד. שנה לאחר מכן אני אמרתי, אם אני אגיד לה להביא את החבית, אז היא תבין שכנראה זה באמת חשוב לי, ואני רק ככה עשיתי כדי להפיס את דעתה, והיא תצטער שהיא גרמה לי לבטל את החומרה שלי. אז אני העדפתי לוותר על החומרה כל ימי חייה. עד יום מותה, שזה היה, הוא לא ידע מתי זה יקרה, אבל עד 120 שלה, העדפתי לוותר על החומרה הזו, ובלבד שלא לגרום צער קטן לאשתי. עכשיו שהיא נפטרה, נו קדימה, חבל על הזמן, אז כדאי לשים באמת להביא את החבית ולשים אותה. רואים מפה את הרגישות העצומה שיש לגדולי ישראל. אני יודע ממש מכלי ראשון על אדם שהיה טס עם הרב יצחק יוסף, עם הראשון לציון הרב יצחק יוסף, והיה טס איתו לחוץ לארץ, לקהילות היהודיות, הרבה מאוד שנים. חלק מהתקופות שהוא טס, הוא עוד היה רווק, היה כבחור. בשלב מסוים הוא התחתן. בפעם הראשונה, אחרי הניסויים שלו, הרב היה צריך לצאת לחוץ לארץ, ואז הוא בא גם להצטרף לנסיעה. אמר לו הרב, אתה לא מצטרף. עד שלא תביא אישור מאשתך, שהיא מאשרת לך לנסוע איתי לנסיעה לחוץ לארץ, נסיעה עם הרב יצחק יוסף. עד שלא תביא אישור בכתב, לא מאמין לך אפילו, תביא בכתב שהיא כתבה, שהיא מסכימה לך שתלך, אתה לא מצטרף איתי לנסיעה, והרב צריך מלווה. שום דבר. הוא הביא אישור בכתב. עדיין הרב לא הפיס את דעתו, עד שהוא התחייב לו, והוא אמר לו איזה דבר, איזה מתנה הוא יביא לה מחול מתי שהוא חוזר. עכשיו, אחרי שהסתדרו כל העניינים, אמר לו הרב, אתה יכול להצטרף איתי. לגדולי ישראל יש רגישות מדהימה לכל מה שקשור בנושא של כבוד של בן אדם לחברו. ובפרט בתוך המערכות הביתיות, כי שום דבר לא מובן מאליו.
דווקא שם יש עבודה פנימית שהיא עבודה הרבה יותר גבוהה, עבודה הרבה יותר עדינה שאנחנו צריכים להשקיע ולפתח רגישות. למה? בגלל ההרגל והשגרה. שם אנחנו צריכים לעבוד, והעבודה היא עבודה הדדית. העבודה של הבעל כלפי האישה, ובאותה מידה עבודה של האישה כלפי בעלה. כי הכבוד הוא כבוד הדדי לשני הצדדים. זה למעשה העבודה. אבל למה באמת גדולי ישראל כל כך מקפידים על זה? חשבתם על זה פעם? הרי מה חסר להם? לא חסר להם זמנים לשבת וללמוד, הם מנצלים את הזמן הרבה יותר מאיתנו. הביטול תורה חשוב להם הרבה יותר ממה שחשוב לנו, אין לנו בכלל את המושגים שיש למושגים שלהם. ופתאום הכל נעצר כאשר זה מגיע לכבוד של בן אדם לחברו. מה זה עולה על כולנו? למה? מה מנחה אותם שאנחנו קצת פחות רגישים, שהם כמעט הולכים על בעונות רגליהם כאשר מדובר בכבוד של בן אדם לחברו? אז התשובה היא תשובה מדהימה. גדולי ישראל יודעים עד כמה מסוכן, אני מדבר על הסכנה של פגיעה של בן אדם לחברו. כי הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד, שאם חלילה אנחנו פוגעים אחד לשני, זה כולם יודעים, שביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא מוכל וסולח על כל העבירות. טעית, חטאת פה, פספסת שם, בוא ביום כיפור, תדפוק על הלב, תגיד שאתה מבקש סליחה, הקדוש ברוך הוא יסדר לך את העניינים, ייתן לך לפתוח דף חדש. דבר אחד לא נפתח דף חדש. כל מה שקשור במערכת בינינו לבין החברים שלנו. זה אומר בורא עולם, גם יום כיפור לא יעזור. עד שלא תפייס את השני, על הכבוד שלי אני מוכל, על הכבוד של הבנים שלי אני לא מוכל. אני רוצה שיהיה ביניכם אהבה ואחווה. ואם לא חלילה, הדבר הזה יכול לגרום למצב של סכנה. הפגיעה יכולה להיות פגיעה של סכנה. אני אתן דוגמה אחת מהתנך, ואני אביא דוגמה שנייה ממש מימינו אנו, לפני זמן קצר שהתרחש. הדוגמה מהתנך זה אחת הדוגמאות המפורסמות. בועז היה שופט את עם ישראל. בתנך הוא מופיע בשם השופט יבצן. אנחנו מכירים את בועז ממגילת רות ומכל הסיפור הנפלא, אבל בספר שופטים הוא מופיע תחת השם יבצן מבית לחם, השופט יבצן. ובועז היה לו 30 בנים ו-30 בנות. הוא היה אדם מאוד עמיד. בועז, אומרת הגמרא, עשה 120 משתאות. למה 120? הוא חיתן 60 ילדים, 30 בנים, 30 בנות, הוא היה עושה משתה אחד כנגד הצד שלו, והיה גם משלם את הסעודה של המחותנים שלו. 120 משתאות, אדם עשיר בכל קנה מידה. הוא הזמין גם את כולם לאירוע, חוץ מבן אדם אחד. מי היה אותו בן אדם? מנוח. אבא של שמשון לימים. מנוח ואשתו לא היו מוזמנים לאירועים של בועז. למה? לא היה לו איזה משהו עם מנוח. הסיבה הייתה סיבה פשוטה. בימינו, שאנחנו יוצאים לאירוע, מגיעים לאירוע, אז הדרך היא כזו. אתה תבוא לאירוע שלי, תיתן מעטפה. אני אבוא לאירוע שלך, ייתן מעטפה. אני צריך לדעת סתם, במאמר המוסגר, שאם אדם נמצא באירוע ואוכל וסועד שם, היום על פי דין, אם הוא לא משלם על הדבר הזה, שידע שיש פה בעיה של גזל. פשוטו כמשמעו. כי זה דעתם של המוזמנים, שאחד מגיע וכל אחד משלם פחות או יותר מכסה את המנה שלו. ככה זה דרך העולם וזה המנהג, צריך לקחת את העניין לתשומת הלב. בן אדם מגיע, אומר מזל טוב, לא אכל ולא שתה, ניחא. אבל אם ישב, אכל וסעד, הוא חייב לתת ממש מדיני ממונות. הוא צריך לתת שם מעטפה ולכסות את מה שהוא אכל, את הדבר הזה, אם לא זה נזק. אבל בתקופתם זה היה אחרת. אתה בא לאירוע שלי, אני מורט תרנגולות ומכין לכל הסועדים, שאני אבוא לאירוע שלך, אני אוכל על חשבונך. כך זה היה הדרך. אתה אוכל אצלי ואני אוכל אצלך. אמר מנוח, אמר בועז, מנוח ואשתו אין להם ילדים. אם אני אזמין אותם לאירועים שלי, הם לעולם לא יוכלו להחזיר לי בשמחות שלהם. מה שנמצא הוא שהם יבואו 120 פעם ויוכלו חינם. לא שהייתה לו בעיה להכיל אותם חינם. הוא פשוט חס על כבודו של מנוח. פעם ראשונה אכלת חינם, ניחא. אבל שפעם ועוד פעם, פעם ועוד פעם, 120 פעם אתה תאכל חינם, אתה כבר תתחיל להתבייש. כי אתה לא יכול להחזיר. ככה היו לי 10 שמחות, לך 5 שמחות, התכזזנו איכשהו, באת אליי, באתי אליך. בן אדם שבא 120 פעם ואין לו פעם אחת אפילו להחזיר, אדם כזה הוא יאכל בושה, הוא לא יאכל את האוכל. עדיף לא להזמין אותו. זה רגישות. אבל מנוח לא ידע שזו רגישות.
מנוח פירש את זה אחרת. הוא אמר, תראה, כל הבית הכנסת מוזמן לסעודה של השופט בועז, ורק אני לא מזמינים אותי, למה? כי אני לא משתלם להזמין אותי, כי אין לי שמחות. הוא נפגע. אתם יודעים מה הפגיעה הזו של מנוח, מה גרמה? בועז איבד 60 ילדים, הוא קבר את 60 בניו. 30 בנים, 30 בנות, תראו מה זה קפדה של בן אדם לחברו, זה אש. כוונות טובות, היה לו כוונה טובה, אבל זה אש. במקביל מנוח, העקר והעקרה, מנוח ואשתו יולדים בן. הבן הזה זה שמשון, והבן הזה הופך להיות שופט, כמו בועז, אחרי שבועז נפטר, הוא הופך להיות השופט הבא של עם ישראל. זאת אומרת, בן אחד, אבל הילד הזה מה היה? היה עולם ומלואו. העניין פה באמת, למה בועז נפגע מכך? כי מישהו נפגע גם אם הכוונה שלך הייתה לטובה. שבן אדם מכניס אצבע לתוך החשמל עם מלא כוונות טובות. בן אדם לחברו זה אש. הכנסת, התחשמלת. אם פגעת, צריך להיות מאוד זהירים. למרות שכוונתו הייתה לטובה, אז בכל אופן הקדוש ברוך הוא התחשב בזה, והוא זכה, שאומנם נפטרו לו 60 ילדים, אבל הוא זכה זכות, שביום האחרון לחייו הוא התחתן עם רות, ונולד להם בן. הוא נפטר למחורת הנישואים שלו עם רות, ונולד להם בן. הבן הזה היה עובד, הוליד את ישי, ישי הוליד את דוד, ומדוד המלך הגיע כל שלשלת מלך המשיח. הקדוש ברוך הוא שילם לו על כוונתו הטובה, אבל זה שמישהו נפגע, הוא גם שילם. כי בן אדם לחברו זה אש, זה סכנה מאוד גדולה. זה עבודה. יש בזה עליות וירידות, אבל צריך מאוד להיזהר בזה. לפתח לפחות רגישות למילים שאנחנו אומרים, לדברים שאנחנו עושים, שחלילה לא נפגע אחד בשני. אני רוצה לסיים בסיפור הבא. בסיפור שקרה לא מזמן, אבל נותן לנו קו למחשבה ואות הזערה. ואנחנו לאט לאט מתחילים להבין באמת למה גדולי ישראל הופכים להיות מאוד רגישים בנושא הזה, וכמה זה מחייב אותנו. כנראה שאנחנו קצת פחות רגישים, בגלל שאנחנו לא מודעים למשמעות של המעשים שלנו. הסיפור הזה קרה בירושלים. יהודי בגיל 51 ורעייתו בת 49, נולד להם בן בריא ושלם, בלידה רגילה, הכל כרגיל, ותהום כל העיר. זו הייתה שמחה גדולה. אצל האשכנזים, בשבת לפני הברית, מביאים את כולם בליל שבת, זה נקרא שלום זכר, אבל בעגה האשכנזית אומרים איזה שולם זוכר, ככה הם קוראים לזה, שולם זוכר. אנשים באים, יש קצת שתייה, קצת חומוס, קוראים לזה ארבס אצל האשכנזים, באים, אוכלים, מברכים במזל טוב, כמו שאצל הספרדים עושים ברית יצחק, לילה לפני הברית אצל האשכנזים זה בליל שבת, עם הברית יום שלישי, רביעי במהלך השבוע, בליל שבת עושים שולם זוכר, לברכים את הילד. טוב, אז כמובן שהם נערכו שיגיעו הרבה אנשים. הכינו מאות מנות בשביל שיבואו אנשים ויהיה שמח. בפועל מה שקרה זו הייתה קריסה. הגיעו 1,300 איש לשולם זוכר. נגמר האוכל, נגמר השתייה, כבר לא היה מה. אנשים באו, זרמו, לא היה כבר מה לתת להם. נעמד בעל הבית, אמר, אוכל ושתייה אני לא יכול לתת, אבל סיפור טוב עם מסר בצידו, זה כן אני יכול לתת לכם. הוא אומר להם, איך אני קיבלתי ילד בגיל 51 ורעייתי בת 49? הוא מספר להם, זה פשוט דבר מדהים. הוא אומר שהם שנים רבות, למעלה מ-25 שנה נמצאים בטיפולים. איפה הם לא היו? הם היו באירופה. הם היו ביוהנסבורג, בדרום אפריקה. הם היו בארצות הברית במשך תקופה. הוא אומר, אנחנו הגענו לארץ לפני משהו כמעט שנה, הגענו לארץ אחרי סדרת טיפולים בארצות הברית, שהרופא קבע בסופו של דבר שנשלים עם מר גורלנו, ילד לפחות במסגרת הרפואית בעולם הזה לא יהיה לנו. אין, אחרי כל הבדיקות, אחרי הכל, טיפולים, אין, לא יהיה. הוא אומר, אני הגעתי הביתה. נחתנו בשעת לילה מאוחרת, מישהו כבר דאג לארגן את הבית ולהכין אותו. הוא אומר, נכנסנו עם המזוודות. הבית נקי, נוצץ, מבריק, אבל כמו בית קברות, שקט. אין מישהו שיבלגן יעשה בלגן. הוא אומר, לא פרקנו את המזוודות. בצורה ספונטנית, הוא אומר. תפסתי אני פינה אחת, רעייתי תפסה פינה שנייה. הוא אומר, ופשוט פרצנו בבכי ויבבות על המצב האגום שאנחנו נמצאים בו. ואני פניתי לבורא עולם ואני אמרתי לו, ריבונו של עולם, זהו, קלו כל הקיצים. כבר אין לנו סיכוי. ריבונו של עולם, תאיר לי את העיניים.
למה? למה? מה קרה? מה היה? מה לא בסדר? תן לי זהות, משהו. למה אתה לא נותן לי ילד? הוא אומר, ככה אני עומד בבחייה כמעט חצי שעה. ואז הוא אומר, פתאום זה הבריק לי. הוא אומר, אני נזכרתי שאני הייתי בחור בישיבה. הייתה מנקה שהייתה מגיעה בישיבה לנקות את החדרים. מנקה מקצועית, הייתה עושה את העבודה, תמיד החדרים אחריה היו נוצצים. רק הבעיה הייתה שהיא כל פעם הייתה מגיעה עם ארבעת הילדים שלה, הייתה אישה קשת יום ועל הרבה קשיים, הייתה מסוחבת איתה את הילדים ביחד לעבודת הניקיון בישיבה. שהיא הייתה מנקה את החדרים, הילדים שלה, היו מנקים לנו את הבית הכנסת, את הבית מדרש, איפה שהיינו לומדים. רצים, מושכים, מפילים, ארבעה היפראקטיביים. בלגן, עכשיו, כל זמן שהיא הייתה מנקה והילדים היו בבית הכנסת, לא היה שייך ללמוד. בלגן שלם. אני הייתי בחור יחסית מבוגר, ופנו אליי ואמרו לי, תשמע, תיגש לגברת הזו. ובאמת, זה לא כבר... זה, היא לא הביאה פעם ועוד פעם, זה כבר הפך להיות משהו קבוע. לך תסביר לה שמאוד מרוצים מהעבודה שלה, אבל אם לא אכפת לה לארגן בייביסיטר מתי שהיא מגיעה, ותלו את זה גם בביטול תורה. מאוד חשוב, זה ערך גבוה מאוד. הוא אומר, אני בטיפשותי, אני ניגשתי לאותה גברת, בשפה יפה ובלשון עדינה, אמרתי לה שמנהנים מהעבודה שלה ויש לה עבודה טובה אבל אם אפשר, היא מביאה כל פעם את הילדים, אם אפשר שהיא תשאיר אותם בבית או אצל בייביסיטר, כי כל פעם שהם פה הם עושים בלגן. הוא אומר, היא הסתכלה עליי, היא נהנחה, היא כנראה באמת עברה חיים קשים. היא אמרה לו, מה אני עושה? הילדים האלו, ילדים באמת קצת שובבים מעבר לדברים, אבל אני מאחלת לך, כך היא אמרה לו את המשפט הבא, שלך לא יצר גידול בנים. הוא אומר שהוא בזמנו שמע את זה, הוא חשב שהיא בירכה אותו, שהיא אמרה לו, היא עוד נהנתה מהמחמאה, מההערה שהוא העיר לה. הוא אומר, היום במבט בוגר של עשרות שנים אחורנית, הוא אומר, אני הבנתי מה היא אמרה לי, היא קיללה אותי. היא אמרה לי, אני מאחלת לך שאתה לא תסבול את הבלגן של הילדים. הוא אומר, כמו שזה אקאבי, אז מצד אחד אני גם לא הבנתי, אמרתי כאילו, מה באמת לא היה בסדר? באמת הילדים שלה הפריעו. באמת, זה גם לא בהסכם העבודה, תבואי, תנקי, אבל מה זה קשור עם הילדים? באמת ההערה הייתה במקומה. הוא אומר, אני דיברתי עם הרבנים שלי, הם אמרו לי, אתה המנהל של הישיבה? אתה מעסיק אותה? אתה סגרת את הסדר העבודה מולה? לא. מה אתה מתערב? מה אתה זה שקפצת והלכת וסידרת את העניינים? למה אתה קשור לסיפור הזה? על זה שאתה הכנסת את עצמך למקום שלא היית צריך. מילא מנהל הישיבה, זה היה הסכם עבודה שלא הייתה. יכול להגיד לה, תשמעי גברתי, זה לא הסכם. אבל אתה לא קשור לעניין. מה אתה נדחפת? הפגיעה פגעה בך. הוא אומר, הוא התקשר למנהל הישיבה. הוא שאל אותו אם הוא זוכר את העובדת מלפני 30 שנה. הוא אמר שכן, היא עבדה עד לא לפני מספר שנים. וזהו, יצא כבר לפנסיה. והוא מאוד מרוצים ממנה. הוא אמר, אם הוא ידע את הכתובת שלה. הוא אמר, כן, הם שולחים את הקרנות פנסיה, הם שולחים את זה לאיזה כתובת בבת ים. ביקש את הכתובת, לקח מונית הוא ואשתו, ירדו ביחד לבת ים. הגיעו, דפקו בבית של אותה הגברת, היא פתחה וזיהה אותה על המקום. הרבה יותר זקנה, הרבה יותר מבוגרת, אבל אותו דבר, זוהי המנקה, היא נקטה. הוא פונה אליה, הוא אומר לה, תשמע, לא יודע אם את זוכרת אותי, אבל הנה הייתי לפני 30 שנה בישיבה, אז היית באה עם ארבעת הילדים, מה שלום דוב עליהם, מוישה לזה, הזכיר לה את השמות, זכר את השמות של הילדים שלה. אז היא חייכה ואמרה לו, זה כבר, זה התחתן, הוא גר בנתיבות, זה גר באופקים, כל אחד בנה לעצמו בית, ברוך השם, כנראה התקופה הקשה של החיים שלה כבר הייתה מאחוריה בשלב הזה. היא אומרת לו, מה אתה צריך? ואז הוא אומר לה, תראי, היה פעם אחת שהערתי לך, למה הבאת את הילדים? היא זכרה את זה, ועוד איך שהיא זכרה. ואז את אמרת לי, שאת מאחלת לי שלא יהיה לי צער גידול בנים. תדעי לך שעד היום אין לי ילדים. אז היא עוד הרגישה שהוא בא להאשים אותה. הוא אמר לה, לא באתי להאשים אותך, אני באתי להתחנן, לבקש ממך סליחה על מה שפגעתי בך. אז היא אומרת לו, בסדר, סלחתי. לא, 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 הוא אומר לה, לא, אל תסלחי לי ככה. אני רוצה שתגידי בפסט, לצורך הדוגמה, אברהם בן שרה, כדוגמה, תגידי שלוש פעמים, אני מוכלת לך אברהם בן שרה על מה שפגעת בי. אז היא חייכה ואמרה לו, אני מוכלת לך על מה... מוכלת לך, מכו לך, אברהם בן שרה על מה שאתה פגעת בי. חזרה על זה שלוש פעמים. אשתו שם בכתה, היה שם מעמד כל כך מרגש וקורע לב. אומר, יצאנו ממנה עם הרגשה הרבה יותר טובה. אומר, היום אני עומד כאן 10 חודשים אחרי בקשת המכילה. ילד בריא ושלם, עוד כמה ימים הברית, ובעזרת השם יש לנו פדיון, לידה רגילה, הכל בסדר כמובן.
הוא אומר, מה גורם קפדה של בן אדם לחברו? הוא אומר, איפה הייתי 30 שנה, אני מסתובב בכל העולם, חוץ מלהסתכל על הדברים שבאמת יכולים לעכב את השפע. הרגישות הזו של בן אדם לחברו זה דבר שאנחנו חייבים לקחת אותו לתשומת ליבנו. אנחנו מתבוססים במדמנה הזו כבר 2,000 שנה. אם היינו מצליחים לתקן את זה, כבר הגאולה הייתה נמצאת כאן. בית המקדש חרב בדיוק על העניינים הללו. וזה באמת העבודה שלנו. וכמו בכל עבודה, יש בזה עליות, יש בזה ירידות. לפעמים אנחנו מצליחים יותר, לפעמים אנחנו מצליחים פחות. המודעות היא חובה שתהיה אצלנו. אצל גדולי ישראל זה נר לרגלם. עם לימוד התורה יש להם גם הכבוד של בן אדם לחברו. אנחנו חייבים לקחת את זה ולעבוד על העניין הזה של הבן אדם לחברו. לדעת לכבד כל אחד באשר הוא, איך שהוא, עם הראש שלו, עם הסגנון שלו, לגלות רגישויות יותר עדינות, ולא רק מה שנמצא במשקפיים שלנו, זו עבודת חיים. משותפת של כולנו. אף אחד פה לא מושלם בעניין הזה, אבל העבודה הזו היא עבודה שבסופו של דבר תביא את הגאולה. כל התגברות קטנה שלי, שלך, של כל אחד מאיתנו, שידע שבנושאים הללו אנחנו נטו מקרבים את הגאולה. וכמובן מעל הכל, אדם שרגיש לכבוד של בן אדם לחברו, שידע שהוא פותח לעצמו שפע. ואם חלילה הוא מזלזל בזה, שידע שהוא סוגר שפע והוא עוד יכול להזיק לעצמו בפעולות ובמעשים שלו. את זה גדולי ישראל ידעו ועל זה הם היו רגישים ביותר. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שבעזרת השם נזכה כולנו יחד לפתח את החוש הזה, לעשות אותו עדין יותר, רגיש יותר, חש יותר לכבוד של בן אדם לחברו, ונזכה כולנו יחד בעזרת השם לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.